אמר מהו השגחתו יתברך היא באסתר ובנגלה. במדרש רבה, רות, שואל, וזה לשונו. כתוב אחד אומר, כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. וכתוב אחד אומר, כי לא ייטוש השם את עמו, בעבור שמו הגדול. אמר רבי שמואל בר נחמני, פעמים שהוא עושה בעבור עמו ונחלתו, ופעמים שהוא עושה בשביל שמו הגדול. אמר רבי איבי, שישראל זכאין בעבור עמו ונחלתו. וכשאין ישראל זכאין, בעבור שמו הגדול. ורבנן אמרי, בארץ ישראל, בשביל עמו ונחלתו, בחוץ על הארץ, בעבור שמו הגדול, שנאמר, למעני למעני אעשה. עד כאן לשונו. ויש להבין מהו הפירוש של שמו הגדול, ומהו הפירוש של עמו ונחלתו. וכמו כן יש להבין מהו ההבדל בין חוץ לארץ, שהם מיוחסים לשמו הגדול, לבין ארץ ישראל, שהוא בשביל עמו ונחלתו. הנה ניתן לנו להאמין בהשגחתו יתברך, שהוא מנהיג את העולם בבחינת טוב ומיטיב, שזהו עניין שאנו צריכים להאמין שמטרת הבריאה הייתה מטעם שרצונו להיטיב לנבריו. ואנו צריכים להאמין, אפילו שאנו מרגישים ייסורים, ממה שההשגחה שולחת לנו להרגיש, מכל מקום צריכים להאמין שהעונשים שאנו מקבלים על מה שאנו לא מקיימים את מצוות השם, מה שהבורא ציווה לנו, אין העונשים האלו עניין של נקימה ונטירה, מה שנוהג בבשר ודם. שהוא מעניש אותו בגלל שפגענו בכבודו, ואינו שומעים לכל פקודותיו. אלא יש כאן עניין של תיקון. פירוש שהאיסורים מה שהאדם מקבל בזה שלא שמר את מצוות השם, כי היות שעניין נתינת תורה ומצוות היא לטובת האדם, שעל ידיהם הוא יקבל כלים שהם מוכשרים לקבל את הטוב והעונג שהשם הכין עבור הנבראים. לכן, כשאין האדם מקיים תורה ומצוות, נמצא שהוא מחוסר מאלו הכלים. לכן הקדוש ברוך הוא שולח לו ייסורים, בכדי שיקבל על עצמו את התורה ומצוות. וזהו על דרך שאמר אבי ומורי זצ"ל, שיש להאמין שהחטא הוא העונש, והעונש הוא התיקון. וזהו להפך מדעת המקובל ברחוב. וזהו, כמו שאומר הרמב"ן ז"ל, וזה לשונו, וכן פירש לנו הרמב"ן ז"ל על עניין אחדותו, התברך, בסוד, אחד, יחיד ומיוחד. וזה לשונו, יש הפרש מן אחד, יחיד ומיוחד. שם המתפרש כשהוא מתייחד לפעול בכוח אחד נקרא מיוחד, וכשהוא מתחלק לפעול פעולתו, כל חלק שממנו נקרא יחיד, וכשהוא בהשוואה אחת, נקרא אחד. פירוש, מתייחד לפעול בכוח אחד, רצונו לומר, שפועל להיטיב כראוי לייחודו, ואין שום שינוי בפעולותיו. וכשהוא מתחלק לפעול פעולתו, דהיינו שפעולותיו משונות זו מזו, ונראה חס ושלום כפועל טוב ופועל רע, אז נקרא יחיד. מפני שלכל פעולותיו המשונות יש להן תוצאה יחידה, להיטיב, ונמצא שהוא יחיד בכל פעולה ופעולה ואינו משתנה על ידי פעולותיו המשונות. וכשהוא בהשוואה אחת, נקרא אחד, כלומר, אחד מורה על עצמותו יתברך. עוד שם, וזה לשונו, אחד מורה שהוא בהשוואה אחת, יחיד מורה שגם כל אלו הריבועים הם אצלו בצורת יחיד, כמו עצמותו יתברך. ומיוחד מורה הגם שהוא פועל ריבוי הפעולות, אמנם כוח אחד פועל כל אלו, וכולם חוזרות ושוות ומתייחדות בצורת יחיד. רואים אנו שכל ההנהגה היא בצורת תיקונים, והגם שקשה להבין זה, אבל אנו מוכרחים לקבל על עצמנו אמונת חכמים, שזה נקרא תורה שבעל פה. כלומר, שיש להאמין מה שהם אומרים לנו, מה לעשות ומה להאמין, וצריכים ללכת אחר דעותיהם בעיניים עצומות, בלי ביקורת. משום שאין הדעת שלנו יכול להבין את דרכי השגחתו יתברך, אלא הכל צריך להיות באמונה למעלה מהדעת, שדווקא על ידי זה זוכים אחר כך להטוב והעונג, מאחר שאנחנו הולכים לפי דרכי החכמים, שהם קבעו לנו באיזה אופן וצורה ללכת, ולא כפי שהשכל שלנו מבין. ודווקא בדרך זה של למעלה מהדעת, זוכים אחר כך להרגשה באיברים, שהשם מנהיג את העולם בבחינת טוב ומיטיב. ואז אינו צריך להאמין. כי כבר זכה להרגיש זה. ואז הוא בעצמו מעיד על בריאת העולם שהיה על הכוונה בכדי להיטיב לנבראיו. ואנו צריכים להאמין שהבורא מנהיג את העולם בבחינת אלוקים, הנקרא טבע. כמו שכתוב, שהטבע גימטריה אלוקים, שהוא מידת הדין, שאלוקים הוא מידת הדין, והוויה הוא מידת הרחמים. לכן, לכללות העולם, שאינם מאמינים בהשם, הם אומרים שהשגחת העולם היא לפי מידת הטבע. שהטבע קובע את עניין הנהגת העולם. אולם, אין הם אומרים שהטבע הוא אלוקים, אלא שהוא טבע בלי שום מנהיג. והטבע הזו, שהבורא ברא במידת הדין, אנו רואים שאין רחום בדין. היות שהטבע אינו בעל שכל שתהיה היכולת לבקש ממנו רחמים שלא יעניש אותנו כל כך מסיבת שאנו כל כך חלשים, שאין כוח בידינו לשמור את פקודותיו. ועל זה באה התשובה אין רחום בדין. נגיד למשל מי שזרק את חברו לתוך המים, והמים רוצים להטביעו. הוא אומר להמים, מה אני השם שחברי זרק אותי לתוך הרשות שלך? לכן אני מבקש ממך שתרחם עליי, היות שאני בעל משפחה גדולה, ברוכת ילדים, ואין מי שידאג עבורם. לכן, תמחול לי על זה שנכנסתי בתחום שלך. התשובה היא, אין רחום בדין למי שעובר על חוקי הטבע, שהוא בחינת אלוקים, שהוא בחינת דין. שזהו, כמו שכתוב, ייקוב דין את ההר. ורק אלו אנשים שמאמינים שהטבע הוא אלוקים, כלומר שיש מי שמנהיג את הטבע, אז על ידי תפילה יכולים להיות שינוי בהטבע, משום שיש בעל בית על הטבע, וממילא הוא יכול לשנות את הטבע. וכמו שמובא שרבי חנינה בן דוסה ראה בערב שבת את ביתו, שהיא עצבה. אמר לה, ביתי, עמאי עציבת? אמרה לה, דאכלף לי, לי מינא דמישחה, כלי שיש בה שמן, בכלי שיש בה חומץ. ושמתי את החומץ בנר, ויכבה הנר, ויהיה חושך בשבת. אמר לה, מי שאמר לשמן וידליק, יאמר לחומץ וידליק. רואים אנו, שמי שמאמין שיש להטבע בעל הבית, הוא יכול לשנות הטבע. לכן, אלו הצדיקים שאצלם הטבע הוא בחינת אלוקים, כלומר שהבורא הוא בעל הבית על הטבע, לכן על ידי תפילתן הבורא משנה הטבע בגללם. וזהו העניין שמתפללים להשם שיעזור לנו לשנות את הטבע. כלומר, שאפילו מצד הטבע כל הרופאים התייאשו מהאדם הזה, שמצד הרפואה אין לו שום סיכויים שיוכל לקום מכל זה, מכל מקום השם יכול לרפות ולשנות את הטבע. וכמו שכתוב, אפילו חרב חדה מונחת לו על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. הגם שמצד הטבע היא בחינת דין, ובטח שימית, מכל מקום, יהודי שמאמין שיש מי שמנהיג את הטבע, והוא בחינת רחמים, הנקרא הוויה, לכן אמרו, אל ימנע עצמו מן הרחמים, שזהו מה שכתוב, הוויה הוא אלוקים. מה שאין כן, אלו אנשים שאומרים שהטבע הוא בלי בעל הבית ואין מי שינהיג אותה, אצלם בטח אין רחום בדין. לכן אין להם שום טענות להטבע, היות שאין על מי להתרעם. הלוא הוא אינו בעל שכל, שיהיה מציאות לדבר אליו ולבקש ממנו רחמים. וזה דומה למנהג עתיק, שמטרם שהמציאו את התמרורים שסדר את התנועה בכלי רכב, היה הסדר ששוטר היה עומד וכיוון את התנועה. ואז היו הרבה אנשים שהיו בכעס ומלא טענות להשוטרים שהם אינם בסדר, שלא מסתכלים על התור. שלפעמים בא אדם לבקש מהשוטר שיעשה לו טובה. היות שיש לו איזה חולה בבית וכדומה, או פרוטקציה וכדומה. היה שוטר משנה את הסדר לפי שכלו. אז כל אחד היה חושב שהשוטר אינו בסדר, והיו הרבה אנשים שהיו מרוצים, והרבה לא. מה שאין כן בימינו, שנעשה מסדר התנועה, מסדר התנועה בחינת דומם, בלי שכל, הנה עכשיו כל אחד ואחד מקבל על עצמו גזר דינו של התמרור, רמזור. ואף אחד לא יכעס עליו, ואף אחד לא יתפלל אליו. שיעשה לו טובה. דרך משל, יש לפעמים שהאמבולנס נוסע עם חולה, והוא צריך לבית חולים מטעם פיקוח נפש, אין הוא מדבר להתמרור הדומה לטבע, המסדר את הנהגת הבריאה, שייתן לו לעבור, כי הוא דומה להטבע, שהוא בחינת דין. ואין רחום בדין. ובאמור נבין כי הבורא שרצה שהעולם הגשמי יתקיים, ושיהיה קיום המין, ושתהיה המשכת הדורות בזה אחר זה, ולא תהיה בחירה ביד האדם לקלקל את סדר קיום העולם. לכן ברא את העולם בבחינת טבע. והגם שאין הוא מגולה בסדר הנהגה, וכולם חושבים שאין בעל בית בעולם, אלא כל מה שעולה במחשבתו של אדם לעשות, הוא עושה. כי בזמן שלא יודעים שיש בעל בית שמשגיח על העולם, לכן כל איש הישר בעיניו יעשה, ויכולים לקלקל העולם. מה עשה? הלך וגילה את השכר והעונש. כלומר, כל מי שירצה לעבור על חוקי הטבע, מה שהוא עשה, תכף יקבלו על המקום את העונש. ואם הם יקיימו את חוקי הטבע, הם יקבלו שכר על עבודתם, שזה נקרא ששכר ועונש מגולים. לכן, בעולם הגשמי, בגלל תיקון המכונה השתוות הצורה, אסור לקבל לתועלת עצמו. אלא, כמו שכתוב, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. והיות שהתענוג הכי גדול, שבזמן שהאדם מרגיש שעומד בהיכל המלך, הוא מדבר עם המלך. והיות שכל קבלת תענוג צריכה להיות לתועלת השם. ולא לתועלת עצמו, כלומר שהאדם צריך לכוון בעת קבלת התענוג שהוא מקבל שהוא מסיבת שהבורא רוצה שהנבראים יהנו, אבל הוא מבחינתו עצמו הוא מסוגל לוותר על התענוג, וידוע שכל התענוג גדול ביותר, הוא יותר קשה לוותר עליו. לכן, אם הבורא היה מגולה, ולא היו צריכים להאמין בו, לא הייתה שום מציאות שהאדם תהיה לו היכולת לכוון בעל מנת להשפיע. כי בשום אופן, אין האדם יכול לומר שאלמלא לא היה רצון, רצון הבורא שאנחנו נהיה קרובים אליו ולהרגיש אותו איך שאנו מדברים אליו, היינו מוותרים על התענוג מהפגישה הזו. לכן נעשתה בגלל זה הסתרה, בכדי שיהיה מקום לבחירה. כלומר, שאנו צריכים להאמין שמלוא כל הארץ כבודו. ומטרם שהאדם זוכה לכלים השפעה, אין האדם מסוגל שיהיה לו אמונה בקביעות. כמו שאומר בהקדמת ספר הזוהר, ומשום זה יש צמצום והסתר על רוחניות. ובכדי שלא יהיה קלקול בעולם, לכן השכר והעונש מגולה. מה שאין כן, אם היה מגולה השכר והעונש ברוחניות, לא היה אז צורך לקיים תורה ומצוות לשם שמיים, אלא הסיבה המחייבת לקיים תורה ומצוות הייתה נשארת בשלו לשמה. כלומר, במקום ששכר ועונש מגול... סליחה, במקום ששכר ועונש מגולה, שנקרא השגחה גלויה, אין צורך לקיים תורה ומצוות מסיבת שהבורא ציווה לנו כך, ואנו רוצים לעשות רצונו. ולא מטעם שכר ועונש. היות שיש לקיים תורה ומצוות מטעם בגין דאיהו רב ושליט. לכן לזכייה גדולה הוא אם אנחנו יכולים לעשות רצונו ולקיים מצוותיו. מה שאין כן, אם השכר והעונש היה מגולה, לא חשוב לנו מי נותן לנו השכר או העונש. נמצא, אם היה כך, לא הייתה שום בחירה מצד אדם להגיע לידי דבקות בהשם, היות שאין לו צורך לזה, כי השכר והעונש הם מדריכים את האדם לשמור את החוקים. כי השכר והעונש נבחנים לשני רגלי אדם, שעל ידיהם האדם הולך ומתקדם להמטרה שהרגליים מובילים אותו. כי ממקום שמרגיש איסורים, שהוא בחינת עונש, הוא בורח. ובמקום שהוא מרגיש שיכול לקבל הנאה ותענוג, לשם הוא רץ. וממילא אין לו שום צורך לדעת מי הוא הבעל בית של העולם. כי מה יוסיף לו זה שידע שיש מנהיג העולם? כי האדם אינו מעניין לו רק ברורים של תענוג ואיסורים וממה שהאדם יכול להוציא יותר תענוג, בזה הוא שקוע ראשו ורובו, וכל השיקולים שבחיים שלו הם רק בדברים האלו. לכן השם הסתיר עצמו בתורה, שפירושו שעל ידי זה שהאדם יעסוק בתורה, הוא יכול למצוא אותו יתברך, אחרת הוא מוסתר. נמצא לכלל העולם שאין להם שייכות לרוחניות והוא מוסתר מהם, הוא מוכרח להנהיג את העולם בהשגחה גלויה. היינו שהשכר והעונש יהיה מגולה. וממילא לא יקלקלו את סדרי הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בטבע, שהם אומרים שאין כאן שום בעל בית, אלא הטבע, שהוא כאין דומם, הוא המנהיג העולם. ובזמן שאין לפחד מן בעל בית, אז איש הישר בעיניו יעשה, ויכולים לקלקל את הבריאה. אלא, מפני שהשם הוא מנהיג את כל העולם בהשגחה גלויה, וממילא יקיימו את כל התנאים מה שהטבע מבקש, אחרת הטבע מעניש אותם, נמצא שהוא יכול להיות מוסתר, והכל עושים רצונו, מה שהוא סידר את העולם בבחינת הטבע, הנקרא אלוקים, מידת הדין. נמצא שהוא מוסתר, והשכר והעונש מגולה. מה שאין כן ברוחניות. שהוא רוצה להיות מגולה אצל התחתונים, אז ההשגחה היא מכוסה. כלומר, שאין השכר והעונש מגולה. רק שהאדם צריך להאמין שיש שכר ועונש. ומדוע מוסתר השכר והעונש? ומסיבת שרוצה שהם יחפשו אותו. כלומר, שבחינת רב ושליט תחייב אותם לעסוק בתורה ומצוות, ולא השכר, אלא שיהיה הכל לשמה. היינו שהבורא הוא הסיבה שיעסוק בתורה ומצוות, משום שזהו רצונו יתברך. מה שאין כן, ואם שמרגישים שכר ועונש בעשיית המצוות, זה נקרא שלא לשמה. כמו שכתוב, במצוותיו חפץ מאוד, שדרשו במצוותיו, ולא בשכר מצוותיו, אלא לקיים מסיבת שהבורא ציווה לעשות, והאדם רוצה לעשות נחת רוח להבורא, לכן הוא מקיים את מצוותיו. וכמו שאומר שם הרד"ק, במצוותיו חפץ מאוד, מצוות עשה, מצוות עשה עושה אותה בחפץ לבבו, באהבת הקל יתברך, שציווהו לעשותם. לפיכך אומר מאוד, כלומר שרודף אחר המצווה ומתאמץ לעשותה בכל גופו, סליחה, בכל כוחו, בגופו וממונו. ובאמור, במקום שרוצים שהבורא בעצמו יהיה מגולה אצל האדם בבחינת הדבקות, אז השכר והעונש בהשגחה בלתי גלויה. אחרת, לא יהיה צורך אליו יתברך, אלא שיקיימו תורה ומצוות מטעם תועלת עצמו, ומזה יקבלו סיפוק בחיים שלהם. מה שאין כן, במקום שאין שם האפשרות שירצו להתעניין אם יש מנהיג או לא, חס ושלום, שזהו שהעולם מתנהג רק בדברים גשמיים, נמצא שהבורא מכוסה שם, מטעם שאין להם שום צורך לדעת אם יש בעל הבית ומנהיג להעולם, אלא שאומרים שהמנהיג הוא בחינת טבע, כמו דומם. ובכדי שלא יקלקלו את סדרי הטבע, מה עשה הבורא, עשה שם תיקון על הטבע. והתיקון הזה נקרא שכר ועונש המגולה. שזוהי שמירה מעולה, שלא יקלקלו את הטבע, מה שהבורא ברא. לכן, יש לומר, במקום שהבורא נשאר מוסתר, שם השכר והעונש מגולה. ובמקום שהבורא צריך להיות מורגש אצל התחתונים, אז צריך להיות השכר והעונש מוסתר מהתחתונים. ובאמור, נוכל לפרש מה ששאלנו. מהו שאמרו על הכתוב, כי לא ייטוש השם עמו. בעבור בית סיבות. א', מטעם עמו ונחלתו. ב', מטעם שמו הגדול. ושאלנו, מה ההבדל ביניהם? חז"ל דרשו על פסוק למעני, למעני אעשה, אמר רבי אלכסנדרי, רבי יהושע בן לוי רמי, כתיב בעיטה וכתיב אחישנה, זכו אחישנה, לא זכו בעיטה. ויש לפרש מה זה אחישנה. לפי שלומדים, שהנבראים צריכים להגיע לזכות למטרת הבריאה, שהיא להיטיב לנבראיו. וכל העבודה שלנו היא לתקן עצמנו עם כלים דה השפעה, שרק בכלים האלו האורות העליונים יכולים להתלבש, מטעם שיהיה השתוות הצורה בין האור והכלי, שהוא תיקון הצמצום, בכדי שלא יהיה נהמה דקיסופה. נמצא בידי אדם לתקן זה. וזה נקרא שממהרים את קבלת המטרה, שהיא להיטיב לנבראיו. וזה יכולים לעשות רק על ידי ביטול הרשות, ורק אז יש מציאות שיקבל הכל מטעם דלהשפיע. אלא זאת, כשהקדוש ברוך הוא משפיע את השפע, הוא משפיע לעמו ונחלתו. כלומר, הכל נקרא שלו, ואלה התחתון, שום רשות בפני עצמו, מטעם שביטל את רשות עצמו. לכן, לא ייטוש, אלא הוא משפיע לעמו ונחלתו. מה שהן כן, לא זכו, כלומר, שהם לא רוצים לבטל את רשותם, ואין הם ראויים לקבלת השפע, זה נקרא בעיטה, שאז הקדוש ברוך הוא עושה למען שמו הגדול, ששמו של הקדוש ברוך הוא הוא טוב ומיטיב, לכן הוא משפיע להם מטעם טוב ומיטיב, שזה נקרא שמו הגדול. וזה שכתוב, ורבנן אמרי, בארץ ישראל, בשביל עמו ונחלתו, בחוץ לארץ, בעבור שמו הגדול. ומהו היחס בעבודה ארץ ישראל בשביל עמו ונחלתו? כי ארץ ישראל בעבודה נקראת בזמן שהאדם כבר זכה שכל מעשיו הם ישר כל. ואין עושה לתועלת עצמו שום דבר. נמצא כי לא ייטוש השם, אלא הוא משפיע עליהם טוב ועונג, ובשביל שיש להם כלים דהשפעה. דה לכן הם נקראים עמו ונחלתו, היות שאין להם רשות בפני עצמם. מה שאין כן, בחוץ על הארץ, שעדיין אינם נמצאים בארץ ישראל, כנ"ל שהמעשים שלהם עדיין אינם לשם שמיים, הנקרא ישר כאל, הוא רק מצד אתא רותא דלעילה, הנקרא מצד רצון העליון, שמטרתו הוא רצונו להיטיב לנבריו. וזה נקרא בעיטה, כנ"ל שזה נקרא בעבור שמו הגדול, ששמו הגדול נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא טוב ומיטיב, וגדול נקרא בחינת חסד, שפירושו, היות שדרכו הוא להשפיע, לכן לא ייטוש השם רק מצד אתערותא דלעילא, היות מצד התחתונים עדיין אינם ראויים שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליהם טוב ועונג. ובאמור יוצא, שבכל הירידות שהאדם מקבל בעבודה, הוא צריך להאמין בשכר ועונש, אף על פי שהוא לא רואה, אלא הוא צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו, אפילו שהוא נמצא בזמן ירידה. הגם שזה עונש בזה שהקדוש ברוך הוא מרחק אותו מעבודה. כי זה שאין לו טעם בעבודה, הוא מסיבת שהשם זרק אותו. כלומר, שהאדם לא יחשוב שהאדם לא רוצה עכשיו להיות עובד השם, אלא השם לא חפץ בו, ולהאמין שזהו עונש. אבל גם להאמין שזה לא עניין נקימה ונטירה, אלא שהם תיקונים שעל ידיהם יזכה לעלות ולהגיע להמטרה הנרצה.